עזום עיניים, אני אביא המשאלה. מוכן? שלוש, ארבע. מה זה, הנרות? זה האלה של הנרדים. דוקטור ארי. אני דוקטור ארי וגבינה צהוברית של הרב. רבדי קורא את הברד. גירתי, גבינה אומרתי. פעם קבל את הביר. עכשיו אני? סבא וסבתא? יש לי קסדה של סמי ואני בונה כל היום גבאית זה ממש ביי, אני אוהב אתכם ואני צחצחתי במברשת של אבא, ביי בואו, אי אפשר לאכול וללכת. הבנת? יופי. תן לי יד.
אותה. יש מנה של חצי מזן, כולם עוברים, כולם עוברים, והאחרון נתפס. בגשר, בגשר, בגשר מזהב, כולם עוברים, כולם עוברים, והאחרון נתפס. בשנה in the spiltan.